טוב, קודם כל בוקר טוב לכולכם. חושבת שאפילו אפשר בלי המיקרופון. ורציתי להגיד תודה למרכז האוניברסיטאי, לפרופסור לימור, לדוקטור לבעון, שהזמנתם אותי לכאן. קוראים לי גלי סגי, אני מנכ"ל שביל, כמו שדוקטור לבעון אמר, שביל, שקיפות בינלאומית, ישראל. קצת אני אציג לכם בכמה משפטים את העמותה, שתדעו מה אנחנו עושים ואת הפרויקט החדש שעשינו. שביל פועלת לקידום שקיפות ואתיקה בארגונים בכל הסקטורים, בסקטור העסקי, הציבורי והממשלתי, כחלק מהמאבק לצמצום השחיתות בחברה הישראלית. אנחנו פועלים כ-NGO, כעמותה ללא מטרות רווח, נוסדנו על ידי פרופסור דוב ישראלי מאוניברסיטת תל אביב, זיכרונו לברכה, ואנחנו חלק מארגון בינלאומי שנקרא, שומעים אותי גם ככה? כן? בסדר? אנחנו חלק מארגון בינלאומי שנקרא TI, Transparency International, ארגון שפועל בגרמניה ויש להם כבר 90 סניפים סביב העולם. אנחנו ממומנים על ידי קרן דוב ודפנה ישראלי, זכרונה לברכה, שמאפשרים לנו את המשך פעילות העמותה, ויושבים באוניברסיטת תל אביב, שם פעל דוב. הפעילות שלנו מתמקדת, כמו שאמרתי, בקידום אתיקה ושקיפות בחברה הישראלית כחלק מהמאבק בשחיתות. אנחנו לא גוף שתוקף אנשים ספציפיים ודברים ספציפיים, אנחנו בעיקר פועלים בדרך של שינוי, בדרך של חינוך, בדרך של תקיפה של תופעה. הפעילות שלנו זה קורסים בנושא אתיקה, אתיקה בארגונים בכל המגזרים, קורס בנושא הטמעת תוכנית האתיקה, תכף אני קצת ארחיב על זה, אנחנו עורכים ימי עיון בנושא אתיקה ושקיפות, מעניקים את מגן השקיפות שהענקנו אותו לפני יומיים ושם גם חשפנו את, את הפרויקט על שם דוב ישראלי מייסד העמותה. השנה הענקנו את האות לרשויות מקומיות, וזה קצת מתקשר גם ליום ראשון, לרשויות מקומיות שפועלות להטמעת תוכנית האתיקה האפקטיבית, שזה למעשה הכלי שאנחנו מאמינים שיכול לעודד את השקיפות והוא למעשה בעיניים שלנו כלי למלחמה למניעת השחיתות. אנחנו פעילים בשדולה בכנסת למאבק השחיתות, אנחנו מפרסמים מספר דוחות במהלך השנה, דוח השחיתות העולמי, ברומטר השחיתות העולמי, כל מדדים שלמעשה מייחסים את ישראל ביחס לעולם, איפה אנחנו ממוקמים, אם על ידי, איך אנחנו נתפסים על ידי האוכלוסייה ומה למעשה קורה במגזרים ספציפיים. במילה על פרויקטים שאנחנו מקדמים, אנחנו מקדמים את אישרור אמנת האו"ם כנגד שחיתות, זו אמנה שישראל עדיין לא אישררה אותה. יש לנו פרויקט של שקיפות במכרזים ציבוריים, שקיפות בתקציב המדינה, שאנחנו פועלים על התקציב לא על קבלת החלטות המדיניות, אלא ממש לבאר אותו. אנחנו מנסים לקדם הצעת חוק לטיפוח אתיקה בארגונים ושקיפות בשלטון המקומי, שזה הפרויקט שאני אציג לכם היום. כל הפרויקטים שלנו נעשים על ידי מתנדבים. הרבה מהמתנדבים שלנו הם סטודנטים, אנחנו רואים בסטודנטים כסוכני שינוי וכאנשים שמעורבים ואחר כך יוצאים לשוק שיכולים למעשה לספוג את התורה שלנו. אז קודם כל אני כבר קוראת לכם כאן גם להצטרף לפעילות שלנו, גם להתנדב לפרויקטים שיעניינו אתכם במה שאתם תראו ותרצו לשאול אותי אחר כך. השארתי חומר בחוץ, ברושור על העמותה. חבר מוועד המנהל, הוא מנהל תחום פה במרכז, אז אתם בהחלט מוזמנים לנסות לחולל שינוי. אני קצת אנסה להגדיר את המושג שקיפות. המושג שקיפות הוא מושג שיש לו הרבה מאוד הגדרות, ושיהיה בינינו איזשהו אישור קו, אנחנו רואים שקיפות כמידה שיש לנו מידע על הארגון, על הפעולות, על התפקוד שלו ועל הנגישות לבעלי העניין, וזה מה שעזר לנו להעמיד את הקריטריונים. הכוונה היא להגביר את הנגישות, את נגישות הארגון אל בעלי העניין. כשאנחנו אומרים בעלי העניין, אני מדברת על הלקוחות, אני מדברת על הספקים, אני מדברת על העובדים בארגון, אני מדברת על מנהלי הארגון, על המשקיעים בארגון, כל מי שיש במעגל החיצוני של הארגון, וכמובן למנוע התנהגות לא נאותה, שזה בין השאר מטרת השקיפות. אנחנו מסתכלים על השקיפות משני היבטים. מצד אחד, מההיבט הפרוצדורלי,
של לגליות זכויות, שאנשים ידעו מה הזכויות שלהם, מה הפרוצדורה שצריך לעשות, אם בעבר הרבה מאוד מהזכויות או מהפרוצדורות שהיינו צריכים לעשות, היינו צריכים לגלות תוך כדי פעולה, היום כבר הרבה מאוד דברים ברמה הפרוצדורלית שקופים, אפשר לראות גם את אתר הממשלה, את ה-gov.il שמפרסם גידיגוב, שקראתי אתמול שמאז הפרסום זה עלה ב-40% השימוש באתר, ושזה מה שנקרא ממש הפרוצדורה, איך מתנהלים עם הפרוצדורה, והשקיפות האתית, השקיפות המוסרית, שלמעשה זה גילוי נאות של ההתנהגות, של הפעולות, של הכוונות, שזה למעשה השקיפות האמיתית שאליה אנחנו חותרים. הפרויקט שלנו מדבר על שקיפות וזמינות המידע ברשויות מקומיות, ולמעשה אנחנו בחנו את אתרי האינטרנט של ערי פורום ה-15. פורום ה-15 הם הערים הגדולות, תכף הם יהיו כתבות על הלוח. מטרת הפרויקט שלנו הייתה שתיים. קודם כל להעלות את רמת המודעות הציבורית לחשיבות שקיפות המידע והזמינות שלו מבחינת מקבלי ההחלטות, מבחינת ראשי הערים, לבוא ולשים להם איזשהו ראי שאומר, זה המצב שלכם ברשות, אני חוזרת לשקף הקודם, אנחנו בחנו בפרויקט את השקיפות הפרוצדורלית, ממש לפרוצדורה, עד כמה הפרוצדורה שקופה לאזרח. אז מהבחינה הזאת, זה האשכול של באמת מקבלי ההחלטות וראשי הערים, ומהצד השני, המטרה היא לעודד את המודעות אצל התושבים, אצלכם, שיש, שכתושב, אחד מהחובות לדעתנו היא גם לדעת מה קורה, היא גם לבקר את הרשות, היא לדרוש את המידע, זה הזכות שלנו לקבל את המידע, זה גם חובה של הרשות לספק לנו את המידע. אבל בדרך כלל הדברים הם כלים שלובים, צריך שניים לטנגו. למה דווקא בחרנו רשויות מקומיות? רשות מקומית היא מערכת שלמעשה נוגעת לכל אחד מאיתנו. ככל שתגדלו, גם תשימו, ככל שתתבגרו, תשימו לזה יותר לב. פעם ראשונה שרשמתי את הילדים שלי לגנים, פתאום הלכתי לעירייה, עד אז אפילו לא ידעתי כל כך איפה הוא, בגדול. ובכל דבר למעשה בחיינו, אנחנו נעזרים ברשות, בחינוך, בבריאות, בתברואה, כשאנחנו הולכים לחוף הים, כשאנחנו חונים את הרכב, כשהביוב מתפוצץ, היום אמנם המים והביוב קצת יצאו, אבל בכל אופן, הרשות העירונית נוגעת לחיים של כולנו, לכל דבר ודבר בחיים. יש שם בישראל 251 רשויות מקומיות, כאשר אנחנו בחרנו לעשות את הפיילוט על פורום ה-15. אני רוצה קודם כל לציין, אנחנו גם במקום אקדמי, שהמחקר הזה הוא לא אקדמי, הוא נעשה יותר כרצון להניע תהליך, כרצון לקדם מודעות, אפשר לקחת אותו ולהפוך אותו למחקר אקדמי, אבל הוא לא, וככה גם צריך להתייחס אליו. אפשר לעשות המון דברים, לנסות לעודד שקיפות, אנחנו בחרנו את מה שלנו היה טוב באמצעים ובכלים שלנו, אבל זאת גם צריכה להיות ההתייחסות. בחרנו את פורום ה-15 כאלה הערים הגדולות, הן 15 הערים הגדולות העצמאיות במדינת ישראל, זאת אומרת שהן לא נתמכות על ידי הממשל, הן לא מקבלות תקציבים, הן לא מקבלות מענקי פיתוח, הן כוללות גם את באר שבע מהדרום, ויש לכם את הפירוט, אשדוד, גבעתיים, הרצליה, חדרה, חולון, חיפה, כפר סבא, נתניה, פתח תקווה, ראשון לציון, רחובות, רמת גן, רעננה, תל אביב, יפו ובאר שבע.